אז צורה נוספת של התנדבות בפרויקט היא מתן רשות פרסום, כמו שכבר קצת שמעתם הערב. שמעתם מוקדם יותר את דבריה של פרופסור נורית גוברין, אבל יש לנו עוד שלוש משפחות שרצו לומר דברים היום ולהשתתף איתנו בחגיגה. ראשונה היא אילת נגב, בתה של רחל נגב, שתרמה לנו רשות פרסום יחד עם אחותה ענת לפני כמה שנים. אילת היא ירושלמית והיא לא יכלה להיות איתנו היום, אבל שלחה לנו ברכה מצולמת שאני רוצה להקרין. הצער, הכאב, הפחי הבודד באישון לילה, כמו שכתוב בספרים. הזעם, הבגידה, הנה השיבה המפויסת, החלומות המנופצים כזכוכית. הנה הגיבור שאימו נשמת ואצבעות הוזות. הנה נח, אתה היי המשוררת של חייך. מלאי את השורות החסרות, תקוות מתוקות, כמו שכתוב בלב. מישהו יבכה איתך בדפים האלה. אלא שלא רבים יכלו לבכות איתה בדפים האלה, כי ספריה של אמי רחל נגב, כמו שכתוב בלב וכוכבים ברוכים, ראו אור לפני 50 ו-40 שנה, וגם האחרון שבהם, להיות הנה הלבנה, התפרסם רק לאחרי שהלכה לעולמה צעירה מדי ב-1982. אחותי ענת ואני היינו בראשית חיינו הבוגרים כאשר נפרדה מאיתנו, ושיריה היו עבורנו אפשרות מאוחרת להתוודע אל עולמה הרגשי והרוחני ולעשות מודעות למצבים ולתחושות שלא ידענו בזמן אמת. נאחזנו בעותקים הבודדים של ספריה שנותרו בידינו, ומדי פעם סרקנו או צילמנו דפים כדי לתת אותם למי שביקש. את הספרים עצמם שמרנו מכל משמר עבור בני המשפחה. כעיתונאית שראיינה מאות סופרים ומשוררים, או כתבה דיוקנאות של יוצרים מן העבר, נעזרתי לא פעם במאגר הדיגיטלי של פרויקט בן יהודה, אבל חלפו שנים עד שנפל לי האסימון והבנתי שאפשר להשתמש בזה גם כדי לפתור את בעיית אי הזמינות של שיריה של אמי. לפני 4.5 שנים פניתי לשני אבנשטיין, העורכת הראשית של הפרויקט, בתקווה שהשירים ימצאו מתאימים להיות בחברה המכובדת הזו. תגובתה של שני הייתה מיידית ומשמחת מאוד. עד מהרה נמצאו כמה וכמה מתנדבים חרוצים שהקלידו וניגדו את ספרי השירה, ואנו מבקשים להביע את תודתנו העמוקה להם. השבוע פנתה אלינו שני וביקשה רשות להעלות לאתר גם את כתביו של אבינו חוקר הנבטים, הארכיאולוג פרופסור אברהם נגב, ואישרנו ללא כל היסוס ובלי כל הגבלה. מדברים הרבה על הצדדים האפלים של הרשת, על פוטנציאל האלימות, חוסר הקשב והניכור ההכרחי שהיא עלולה לקדם. כל זה נכון, אבל הרשת היא רק כלי, והיא תלויה במה שממלא אותה. אומרים שהמדיום הוא המסר, אבל כאן המסר לא נמצא במדיום, אלא בתוכן. מיליוני המילים והטקסטים שמרחפים בחלל. פרויקט בן יהודה הוא אור גדול, כי הוא כיכר עיר וירטואלית שמאפשרת לנהל דיונים של תוכן. ספרייה ענקית ובלתי נראית שעוצרת בתוכה מחוץ לזמן ומחוץ למקום את פניני התרבות האנושית והופכת אותם זמינים ונגישים לכולם. והכל בזכות נדיבות הלב והמסירות של אנשים שמוכנים לתרום זמן ומאמץ מבלי לבקש כל תמורה מלבד זו שכרוכה בעצם העשייה. משפחתנו כולה שמחה ואסירה תודה על כך שבין רבבות הקולות נמצאים גם אלה של רחל נגב ואברהם נגב, ההורים שלנו.